לאט לאט. עוד פעם. תפוח אדום, קטן עזרה, תפוח אדום, תפוח אבות, תדען עצן, ריבית בסופי וחייך לו בנחן, ולמול הוא ראה, פינצנת ילדות כזאת מפתה, וזה נמנה, כשהלומך פינצנת אמר הוא אמר, ולהניק הפשוע עד היום ומחר, בטח ילדה, תשתנו ביחד, Linda da mamãe. Manda um beijo. Beijo, beijo. Beijo, beijo.